זה שיר הלחם, לא שיר הלחם. התכוונו ללחם שאוכלים לא הלחם האנשים. זה בפינה עם הגנים, והוא אמר לי זה היה לחם מדבר. כולנו קצת לחם על מדף החיים, מחכים שמישהו ימרח עלינו ריבה, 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 ריבה. כולנו קצת ריבה, כולנו קצת לחם, כולנו קצת לחם עם ריבה, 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 ריבה. ואז הוא אמר לי הלחם שהחזקתי שיש מבצע לעיר 7 פיתות בשקית. אז קראתי את השקית, אז כי היו שם רק 2, אז הן היו פיתות מדברות. כולנו קצת פיתה שזה סוג של לחם. יס! כולנו בעצם חמד. כולנו קצת קמח שעושים מזה לחם, מחכים שמישהו ישפוך עלינו מים, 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 וללוט, וללוט.